делаешь? Да ты, блядь. Что ты делаешь? Малявка. ומשם סלימאס כאן עזוב ברכבת הביתה. באמת? כן. נשאר דוח הביתה. למה? למה זה טוב? אתה אומר, זה יגיד לו זל, אתה מחזיר אותי לפה, אני הולך לאוטו, מחליף בגדים ונוסע הביתה. מי יעצור אותי אחרי זה, תגיד לי. לא רכב צבאי, לא כלום, השתחררתי גבר, מה אתה רוצה? באתי לבקר את המפקד שלי. מה, לא ככה? תבדקו, מה אתה רוצה? אתה מספר אישי. יש לך, גם למילואים יש מספר אישי. אבל מי עצור אותי, תגיד, דניאל אזרחי והרכב של הרבים? והרכב. לא נראה לי שעצור. מה עבור את אותי של האזרחי? אני לא עם רכב, פייטב ניסיון ושם רכב. אז בישר ובישר תשאיר את זה. רגע, לא עכשיו. מי צלם? אני עושה לייב. לא יכול לעשות. מה, לא יכול? אני עושה לייב. מה אתה עושה במוזיקה? כי זה גם מדבר ללייב.
טוב, מחר איך אתה עובד? מחר איך אתה עובד? שואל. לילה. היי.
הלו.
Thank you.
Yeah.
טוב, שים שיר כבר. אני לא יכול, אמרתי לך. כמה זמן אתה משחק שם? אני... יהיה זמן, יהיה זמן. כמה זמן? לא יודע, עוד מעט, לא יודע. יש לך טלפון בלעד. אתה יכול לשים דרך הטלפון בלעד. כמה ריפורט. מה אתה מחייך שם? לא הבנתי. הרשיתי לך בכלל? אתה מחייך כאילו אין מחר. שתי מריש. אני לא שם, אני עדיין, אתה רואה? אני משחק. שלא זה... צריך... מה אתה שומע בלעד? מה אתה ערבי בלעד? שהוא ערב? מה בלעד?
איזה יפה, שיהיה איזה דיון אותי. שמעו אותו עוד 15 פעם, בלעד?
ניצחונות, ניצחונות, בלט! יופי, יופי! יש לי עוד הרבה, אבל... פיזדרו לי! יאללה, אפיק! וי! Что, блядь, на арабский перешел, а? Sperma, sperma, sperma. Don't you
לא במסוות.
מה זה? מה זה? למה לא עובד לי הדבר הזה? מה עברת לרוסקי בלד?
פרו בלאט, רק מנצח בלאט. הבנת בלאט? הנה, סתכל, סתכל, עכשיו לך על המסך, יהיה רשום לך את הניצרון שלי, סתכל. הנה השם שלי על המסך, יש לך 3, 2, 1. אהה, אתה מבין? יש לך פה גם הוכחה שאני מנצח. תסתכל את הלייבים, תראה בלי. רק מנצח. זה פרובלט. זו פרובלמה, בלי. איזה פרובלמה שאני מנצח? זה לא פרובלמה. אם הייתי מפסיד זה פרובלמה. שאני לא אשמע את זה בלי. טלפון שלי אתה לא שומע, נכון? לא, איך, אי אפשר לשמוע אפילו. למה לא? כי אם אתה לא יודע, אפשר לעשות שאני משחק, שאני לא אקבל התראות. אך, תסקטינה. אך, ты מרגיש לי פה, где кола, блядь? Да. Ну, ма, блядь, ма, не по. Сахек, блядь? Сука, мама, мама, побекаешь тебе. Второй, что не в сахековал, блядь? Чё, охренел? אסטזים. בוא לפה בלאט. שימי את המחירה בבלאט. חכה דקה. מה? חכה בלאט. טוב, שסטרח פתירל. שתי, אני חרינה לי פה אני. חבי, אני סבדיר אותו בלאט. או, ספרמר, אני אצלת רסגברי בלאט.
אני אתה מפר לי במאפרה. טוב, שחרניו.
Что, страх потерял? Как попёр? А попёр? Бентайм, кен.
חוש אני אחי נוסח את המשחק.
בלאקי הילדה.
נו. מה?
קטן. Thank you.
Thank you.
השני.
די סמארט ווד בוי. כן, הריצה היא כבר פצ'ו.
Thank you.
העולם הזה משתנה, אחי. תן לי לחרבן בשקט.